שחקי על החלומות, זו אני החולם שחקי כי באדם אמין, כי עודני מאמין בך. שחקי כי באדם אמין, כי עודני מאמין בך. כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מכרתי על עגל פז. כי עוד אמין גם באדם, גם ברוחו רוח עז. כי עוד אמין גם באדם, גם ברוחו רוח עז. צחי נולד בינואר, בטבת בינואר, ב-12 בינואר, י"א בטבת. היה ילד פרוע, ושנה וחצי אחריו דורית נולדה. לכל דבר היינו רבים. עד היום שאמא אמרה איזה משפט שאמרה, הם מדברים. לאמא הייתה עושה ככה, אתה אומרת, סוגרת אותנו בחדר, סוגרת את הדלת, אומרת, תרצחו אחד את השני, לא אכפת לי. אמא הייתה בהיריון איתכם, עם השלישייה. וכמובן צחי אומר, אני רוצה אח, ואני הייתי אומרת, אני רוצה אחות, וכמובן על זה הייתה מתפתחת מריבה. אז אמא הייתה אומרת, הייתה יושבת, אני זוכרת, למטה את היית יושבת, ואומרת, יהיה לכם גם זה וגם זה, רק תעזבו אותי בשקט. אני לא חושבת שהיה לצחי כל כך קל כשהשלישייה נולדה. זה לא פשוט, אני הייתי חולה. היה מקרה שאני הייתי בבית חולים, ונשים על יד בית ספר חקלאי הצביעו עליו ואמרו עליו אחת לשנייה, זה הילד שאימא שלו הולכת למות. ואז הוא בא הביתה ובכה, אמר לדורית, אז דורית אמרה לו, זה לא נכון. ואני הייתי יותר אופטימית ממנו, אמרתי, אתה תראה שזה יהיה בסדר. ובאמת לקחו אותנו אז להיפרד מאמא. היה לו קשר עם סבא זלמן, היה לו קשר עם סבתא שושנה מאוד חזק, גם לדורית, גם לא. צחי לא היה מפונק, אבל הוא רצה שמה שהוא יעשה, הייתה בו איזה דיקטטור קטן, פנימי כזה, שהיה רוצה שיעשה מה שהוא רוצה, ואם לא, היה לו דרכים לעקוף את הרצון שלו מאוד, לא דווקא עליי, אבל על אבא ואמא היה לו הרבה כוח. שאבא תמיד דיבר על צחי בהקשר של סוסים, שצחי מבין משהו בסוסים, שהוא לא רק רכב על סוסים, הוא כאילו הבין את החיה הזו, יצר איתה איזשהו קשר של איזשהו הבנה, אהבה. צחי הייתה נוכחות נורא גדולה, וליד הנוכחות המאוד גדולה גם אי נוכחות. המגורים בבית אצל סבא וסבתא, הוא היה ולא היה, היה שם איזשהו פתחי מילוט כאלה, וגם בחוויות ובזיכרונות שלי ממנו, הוא פתאום היה מגיח. הפעם האחרונה שראיתי את צחי בבית, הייתי אחרי לידה של אור, והוא בא, והוא ניגש, נשק אותי, רץ למטבח, ואמר, את נראית כאילו לא ילדת, ואני זוכרת שאני חושבת, הוא הראשון שמתייחס אליי, כי נולד ילד, מתייחסים לילד. והיה בו את המשהו הזה, את היכולת להגיע אליך בשבריר שנייה, ולקלוט ולדבר שם למקום הזה של הלב. זה מה שבזיכרונות שלי איתו. מולנו השלישייה, אני חושב שהקשר החזק, כאילו, עם סמדר היה לו קשר מאוד חזק, הרבה חיבה, אני חושב שהוא לא חשש כאילו מולי הוא שמר פסון, אבל מול סמדר הוא כזה שחרר מתח והרבה חיבה, ותמיד קיניתי בזה. לא יודע אם קיניתי איזה מילה, אבל תמיד ככה... וגם כשסמדר נפטרה, זה כל הזמן עלה במוחי הקשר הזה החזק ביניהם. הוא היה קורא לה סמלה, זה שם שהוא חיבר לה.
הצד הגברי כאילו שאני אבא ואני צחי אבא, זה תמיד היה, שנינו הסתכלנו על אבא ככה, אוטוריטה מאוד, מאוד משמעותית בדמות שלו, בכריזמה שלו לפחות כלפינו. המפגשים שזכורים לי הכי הרבה זה היה בימי שישי כשאבא היה חוזר מהצבא. אני חושבת שהאהבה האמיתית שלו באמת הייתה אימא. הוא לא דיבר על זה ולא הראה את זה, אבל הוא מאוד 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 אהב אותה, והייתה מאוד, הוא היה מאוד קשור אליה. אבל בדרכו שלו, לא בצורה שהוא הראה את זה שוב פעם. ואני חושבת שהפעם הראשונה שהם מאוד התקרבו והוא הראה את זה, זה היה כשהוא נפצע והוא היה פה חצי שנה. אין לי ספק שהייתי מגדיר את צחי כמנהיג טבעי. מהבנים הוא היה בוגר ביותר. היה רזה אבל חזק מאוד. מאוד לא שגרתי, לא קונבנציונלי, לא הלך בתלם. היה לו מוח חריף בצורה לא רגילה. זאת אומרת, במתמטיקה ופיזיקה הוא שם את כולנו בכיס הקטן. גם כשהוא החליט לעזוב את בית ספר חקלאי וללכת ללמוד בכפר יהושע, בגלל שלא הכניסו אותו לכיתה של הבגרות, כמובן הוא היה הספורטאי הכי טוב, אין ספק. במחנות ובזה תמיד הוא היה המנהיג של כל הפעילויות. צחי היה שונה מאיתנו, זה כל מי שלא תשאל אותו מהכיתה שלנו, יכול עוד פעם להגיד, כמו שאמרו אחרים, אנחנו מרובעים וצחי חריג. צחי עושה דברים אחרים לגמרי, פרא אדם. היינו רוכבים על אוכפים, צחי היה דבוק על סוס בלי אוכף. צחי בא לאסוף אותי בבוקר מבית הספר עם הטרקטור האפור שלו, אני הייתי עולה מאחוריו, ואנחנו היינו נוסעים לדרך הרפתקאות שלעולם אף פעם לא ידעת מתי היא תיגמר ואיפה היא תיגמר, ובטח שלא אם היא תיגמר בבית ספר, וככה היינו נוסעים ללמוד. אני זוכר את צחי בטיולים האלה כבר כשאנחנו סוף סוף הורשינו להיכנס למעגל הזה, כדמות מאוד מאוד מחוברת עם כל מיני חברים מהרבה מאוד יישובים, הרבה מושבים בארץ. אודי בא עם ג'יפ סורי הביתה, הוא לקח את צחי ואותי ונסענו, ואז הלכנו ברגל באיזשהו מקום וצדנו שם איזה חזיר. בילוי של הנוער היה בעיקר עמוד חשמל ליד בית העם. כל ערב היינו מתכנסים שמה, מכל הגילים. המשחקים שדיבר יעקב אלה, תופסת, מחניים, כל הדברים, זה היה הפעילות שלנו. הנושא של הנוער בערבים היה גם כן תחליף למה שהיום יושבים במחשב ובאינטרנט. משחקי כדורסל, כדורגל, בערב, ביום, זה הייתה פעילות. שבתות זה ללכת להרים לקטוף כלניות, ליער אקליפטוסים לקטוף פטריות. התכונה הבולטת שאני מוצא בצחי זה נאמנות ואומץ. אומץ זה שני דברים, אבל שתי תכונות שאפשר בהחלט לשייך לו. צחי אהב לרכב. לי הייתה סייחה, קיבלתי סייחה כבר די גדולה, זאת אומרת, היה צריך להתחיל לרכב עליה, אני פחדתי לרכב וצחי בא ובעצם משתלט על הסייחה הזאת, התחיל לרכב. צחי היה מאוד רגיש, ותמיד ניסה להסתיר שרק לא יראו עליו, שהוא רגיש. הייתה בו זריזות רבה מאוד, גם פיזית וגם שכלית. הוא היה מאוד מהיר תפיסה. לצחי היה ידע נרחב בהרבה מאוד תחומים, וכל זה בא לו מלמידה עצמית, הוא לא מבתי ספר. הוא קרא הרבה, והסקרנות שלו הייתה גבוהה, וצבר ידע. צחי מתח את הגבולות של עצמו, הוא פחד מגבהים והלך לטייס, הוא פחד מהים והלך אל הים. לא התבייש, לא להביע רגשות, לא לחבק, לא להגיד אני אוהב. מאוד לא אופייני לנהלל. בשבילי צחי היה רך ועדין,
הרבה יותר ממה שהוא מצטייר. אני לפחות יכולתי לדבר איתו על נושאים שמאוד לא היו מקובלים כמצ'ואיסטים. זה נראה לי נורא גדול, כאילו, שהוא מתגייס. אני זוכרת שבאתי הנה, ולמטה הוא ארגן תיק, וזה קצת היה כמו שהיום נוסעים לחוץ לארץ. כאילו, זה היה ממש פרידה. שהוא כאילו נוסע, זה היה נורא נורא מרגש. אני יכול להגיד שצחי לאורך כל הקורס היה לו קשה בעניין של הטיסה. הוא מאוד התאמץ, הוא רצה נורא, והוא השקיע המון. היינו הולכים ולומדים את הבד"ח, אני זוכר ביחד, והוא היה חוזר וחוזר ולומד. לפני כל טיסה, הם ציינו את זה בחבר'ה מהטייסת שלו, כמה שהוא היה רציני בנושא של הטיסה. עם כל זה ששנינו היינו די שטוטניקים, אז הוא באמת למד, ידע הכל, עשה הכל. צחי באמת היה די מוביל בכל הנושא של הקריאת מפות וזה, כי אנחנו לא בדיוק ידענו איך מתעסקים עם זה. צחי, כמו שאמרו פה גם מקודם, היה אמיתי. יכול להיות שאחת הסיבות שאנחנו הלכנו לכל אורך הדרך ביחד, זה שלא עבדנו אחד על השני. הוא דיבר הרבה על המשפחה, כן. ולכן גם הגעתי הנה. אני לא יודע כמה מהחברים מהקורס הגיעו הנה באותה תקופה, אבל אני הגעתי בגלל שהעניין הזה של המשפחה היה אצלו חזק. הוא היה מספר סיפורים על מה שהוא עושה פה במושב, הרפתקאות ששוב, אנחנו מהעיר לא ממש ידענו איך עושים את הדברים האלה. והיה לו באופי שלו משהו מאוד הרפתקני, שהיה מוכן לעשות דברים. אני חושב שגם הנסיעה שלו לאפריקה הייתה חלק מזה. כי מי נוסע לאפריקה להעביר מטוסים אם אין לו חוש הרפתקני? צחי מוביל, הוא לא היה נגרר, הוא יותר היה מוביל, היה מביע דעתו גם בקולי קולות יותר. זאת אומרת, יש לו קול יותר, קצת יותר צעקני, קצת יותר מתרגש. הוא היה לידר כזה, מוביל, והרבה חבר'ה הלכו אחריו. עכשיו, התכונה שלו שהוא איתנו, הוא לא כל כך התחבר. גם אפילו שהיינו באותו קורס, הוא לא התחבר איתנו כל כך. הייתה לו נטייה יותר להתחבר למבוגרים איתנו, והוא היה חבר שלהם הרבה יותר מקורב. הוא ידע, הוא אהב מאוד את הקשר החברתי עם כולם. זה לא שהיו לו שני חברים בקורס, או בכלל, הוא אהב מגוון רחב של חברים, והוא פשוט התחבר לכולם. כמובן, בסגנון אחר עם כל אחד, אבל הוא היה מתחבר לכולם. הסיור היה לפום, מפקד פום, אחד שאני לא מכיר, תת-אלוף מוסא פלד. ולי היה בן דוד שהיה חניך בקורס הזה, אז כמובן הלכתי אליו להגיד לו שלום, והוא מיד קם, לוקח אותי להגיד שלום, להציג אותי בפני מפקד בפום, וצחי מסתרך אחריי ככה, רואים שהוא בכלל לא רוצה לגשת, אבל לא נעים, לוקחים אותי, הולכים לאבא, האבא שם, הוא יראה שהבן שלו לא בא להגיד לו שלום, אחרי זה אני לא יודע מה יעשה לו בבית. אז הוא בא ככה איתי, נעמד על ידי בחיוך מבויש כזה, התת-אלוף לוחץ לי את היד, אני מרגיש כבוד גדול, ילד פרח טייס, לוחץ ידיים של שריונר תת-אלוף, וצחי מהצד אומר, אבא שלום, וזהו, ובורח מיד הצידה, שלא יעשו איזשהו חיבור ביניהם. עוד מקרה אחד שאני זוכר מצחי, זה שביום כיפור היינו במצב רוח מאוד לא טוב. כי כל הזמן הגיעו תגובות שמצבנו לא טוב, וברמה ובסיני. ואז צחי בא אליי ברצה יום אחד, אומר לי, ארנון, תשמע, אבא שלי כפקודה עולה לצפון, חבל על הזמן. אני אכסח אותם אחד-אחד. טיסה לפעמים הייתה טיסה מאוד מסוכנת. היינו טסים, מטוס סטרטו, זה מטוס שאתה יכול עם אבן להוריד אותו. זה כמו מטרה נייחת, זה לא מתקדם. והיינו טסים בגובה הרצפה, ממש בגובה אפס, בין הארמיה השנייה לארמיה השלישית.
חוצים את האגם המר, היינו פשוט מעלים גלים מהקם הנמוך. וכדי להוריד גלגלים היינו צריכים להתרומם, מורידים גלגלים ואז נוחתים ישר בפאיד. הנחיתה בפאיד גם כן מסלול קצר, די מפחיד. הבעיה הגדולה שהיינו מעמיסים על המטוס, כמות אנשים בלתי אחראית, זאת אומרת, מכל לקחת 90, 100, היינו לוקחים קרוב ל-180 איש, החבר'ה היו עומדים, לא היה להם מקום לשבת. והיינו ממריאים משם, בסוף מסלול, מקפלים גלגלים בכדי להמשיך לצבור מהירות, בשביל להמשיך הלאה. ביום כיפור, אני הייתי ברמת הגולן, הגענו לשדה התעופה לנתב"ג, לרדת לפאיד, ועלינו למטוס, רטו קרוזר, פחד מוות, טיסה מפחידה לאלוהים, והמטוס קופץ, ואני שואל, תגיד, מה הפסיכי הזה שטס במטוס הזה? אמרו לי, זה משוגע אחד מנהלל. כשנחתנו, ניגשתי אליו, ואז ראיתי צחי אחר לגמרי. הוא ידע שאנחנו ממשיכים לג'בל עתקה, ופתאום ראיתי מישהו מאוד רגיש, וזה היה מאוד חווייתי כזה, לפגוש מישהו ככה פתאום באמצע הטיסה. הוא היה חוזר מחיל האוויר, מהצבא. קודם כל היה עובר אצלי עוד עם המדים, אני חושב שהוא העליב את הזקנים. קודם כל היה בא לבדוק אם סבא אודי בסדר. היינו אחרי הצהריים לוקחים את הסוסים, את הכלבים, את הרובים, וממש פה, ממש היינו חותכים מפה דרך הכביש הראשי, ופה דורים עד למעלה גבעת יער המלח זה נקרא, שיש שם איזה, שם קושרים את הסוסים, יושבים, מסתלבטים, מסתכלים עליהם וכשהוא חלום. האופייני לצחי בנושא טיסה, הוא היה מאוד שונה ממה שהוא היה על הקרקע. על הקרקע הוא היה חובבניק, וברגע שהיינו נכנסים לתדריך, הדברים היו מאוד קיצוניים. צחי, כל מה שהיה קשור לנוהלי טיסה, הוא היה מקפיד בצורה עיוורת. בצורה ממש קיצונית, מקפיד על הנוהלים. מישור הטיסתי, אז מהרגע שנכנסנו לתדריך לטיסה, התבטלה ההיררכיה. אני לא הייתי יותר בכיר ממנו, הוא היה בדרך כלל הבכיר או המדריך, ואז היה ברור חלוקת התפקידים, כשצחי כדרכו הוא לא מנסה להיות נחמד ולא מנסה להיות חביב למי שכאילו מעליו, אלא להפך, מנסה להפגין את הידע המקצועי שלו ואת הרמה המקצועית שלו. יום אחד אני הייתי בהכשרה לקברניטאות, יצאנו לטיסת אימונים, אני יושב בכיסא שמאל, צחי המדריך יושב בכיסא ימין, ואנחנו עושים את ההנמכות, ותוך כדי אחת ההנמכות מתחיל להיכנס מזג אוויר מאוד מאוד חריף. החלטנו שאוקיי, אנחנו עושים הנמכה עד לנגיעה ומשם חוזרים הביתה. לא ראינו מטר קדימה, מזג אוויר, גשם זלפות. ואני פותח את המצרות, רוצה ללכת סביב, ויודע שהכרמל מלפנינו. התחלתי למשוך את האף בזווית יותר תלולה ממה שהיה נכון לעשות. המהירות מתחילה לרדת, והבואינג זה מטוס שאם אין לו מהירות הוא לא טס. וצחי מתחיל לצעוק לי, תדחוף, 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 תדחוף. ואני רוצה למשוך, להתרחק מהכרמל. בסופו של דבר, צחי צעק יותר חזק מהרצון שלי, דחפתי, אספנו מהירות ויצאנו מההתקרבות אל הכרמל, וככה אנחנו מתיישרים בגובה כזה בדרך בחזרה, ככה נושמים בחזרה בצורה סדירה, וצחי לא אומר כלום. צחי מחייך, צחי דרך אגב הוא לא חייך בפה, הוא חייך בעיניים, עיניים גדולות, מחייכות, עם טלטלים, צוחק כזה ובמין תנועה צינית כזאת של על העולם כזה, ככה, זה הייתה התמונה שאני תמיד מדמיין עם צחי. מפקד טייסת שהיה בזמנו הקודם, גיורא קינן, אמר לו, צחי, אתה ברדקיסט, אבל בוא תעשה לי סדר במבצעים. וצחי לקח על עצמו וכתב את הפק"ל מבצעים של הטייסת. בכתב יד ברדקיסטי הוא הוציא ספר נהלים לתפארת חיל האוויר. וזה היה נגד האופי הבסיסי שלו, אבל הוא ידע שכל מה שקשור בטיסה הוא צריך להפגין מקצוענות וסדר, ואת זה הוא עשה.
היו לו צדדים מאוד מאוד רגישים. קודם כל, הוא היה נעלב בקלות. והדבר שהיה הכי מעליב אותו, זה אם מישהו לא היה אומר לו את האמת בפרצוף. אם רצית לקנות את עולמך אצל צחי, זה אם היית אומר לו ביקורת בפנים, כמו גבר אל גבר, הוא היה מעריך את זה בצורה בלתי רגילה. אבל אם לא היית אומר לו את האמת והיית אומר איזה משהו מאחורי הגב שלו, הוא היה נעלב, הוא לא היה כועס, הוא היה נעלב בצורה שלא תאמן. שלא מתאימה לדמות שלו, המסוכסת כזה. צחי מזמין אותי לקוקפיט. באתי לקוקפיט, ישבתי שם והייתי נרגשת מאוד. מעצם החוויה שהוא לא התנכר אליי. אלא קרא לי אמא שלו לשבת בקוקפיט, הוא היה הטייס. הוא לא היחידי, נדמה לי 2 שם. וחשבתי שאני צריכה לצאת משם. ואמרתי, טוב, אז אני אלך חזרה, שמישהו אחר יוכל להיכנס. הוא אומר, לא, את יכולה להישאר לשבת פה כמה שאת רוצה. נגמרה הטיסה ונפרדנו, וחזרתי, הגעתי למוסא למשרד, ואמרתי לו שזה היה היום המאושר בחיי. שצחי לא התנכר לי והתנהג כמו שהתנהג. צחי, כמו שהוא התנהג אליי כמפקד, ככה לטעמי הוא התנהג לאבא כאבא. הוא היה חבר שלו. להבנתי ולתחושותיי ולמה ששמעתי ממנו ומה שהרגשתי ממנו, אז אבא היה חבר. היחסים שלי עם הבן שלי היו יחסים קרובים מאוד מאוד מאוד. הוא היה חבר הכי קרוב שלי. ובדרך כלל צחי שיתף אותי בחוויות שלו. בכל החוויות שלי שיתף אותי. אני יושב איתו בקוקפיט. ולטוס עם הבן שלך, זאת הרגשה, זאת חוויה בלתי רגילה. כאשר צחי נהרג, מצאתי מחברת, הוא כותב על עצמו שהוא בטיסט סטרטוקרוזר, מטוס גדול שיש בו הרבה מאוד חיילים, הוא חולף מעל גבעה שיש ממנה אורות, וזהו החפ"ק של אבא שלי, אהוד דודאו. צחי היה בן אדם מאוד מאוד רגיש, ובן אדם שמאוד אהב ילדים. כשצחי היה מבקר אותנו ברמת השרון, אז הבנותיי שהיו אז בנות 2 ו4, הוא היה משחק איתם. הם היו קופצות מקומה שנייה אליו לידיים, הוא היה תופס אותם. וזה משחק עם ילדות כאלה, זה מצביע על משהו, זה לא סתם. צחי בא להגיד שלום בערב לפני שהוא יצא. ולפני שהוא עזב, אני זוכר איפה הוא ישב, אני זוכר איפה אני ישבתי. וכשהוא קם, אמרתי לו, צחי, דיר באלק. ערב הנסיעה שלו, צחי ואני ישבנו ודיברנו על שכשהוא חוזר מהטיסה, הוא סיפר לי על הטיסה, לא בדיטייל, אבל הוא אמר לי שהוא טס לאפריקה, אמר לי את כל סיפור המטוס, והרעיון היה שכשהוא חוזר, אנחנו עוברים לגור ביחד, בשביל לראות איך הדברים מסתדרים בינינו. אי אפשר לא להזכיר את סמדר. אני אמרתי כבר שהיו ביניהם קשרים מאוד... באופן מיוחד בין שניהם היה קשר מאוד חזק. מי שנשארה לשמור על קשרים עם אותה חברה, זו הייתה סמדר. סמדר הייתה הגרסה, בשבילי, הגרסה הנשית של צחי. שיער המטולטל, ההסקי וויס, הצרוד, ההתנהלות, ונוצרה בינינו כימיה כמעט מיד. פשוט היה הרפתקן, אין לי שם אחר, הרפתקאות. זה לא רק נשק, שמעתם פה, זה לא רק... זה המכניקה של הנשק.
ואיך מכינים חוגלות שהבשר לא יהיה קשה, כי למדנו אצל הבדואים, יש טריק לזה. ולפרק את המצפן, את הג'יירו בזמן הטיסה, ולנסות לתקן אותו, ואלף ואחד דברים כאלה, הרפתקאות, והסקי והציד והנסיעות והפה, והיה לו תחושה של החמצה, שהוא טייס, סתם עם מכשירים ועם שעונים, ולא קאובוי. על אמת. שהוא לא מתמודד עם הרפתקאות אמיתיות של גבר ושל הרפתקן אמיתי, אלא סתם עושה עבודה טכנית של להטיס מטוס. צחי הייתה בו מעין פרחחיות, אבל לא פרחחיות רעה. כל מיני ויצים פה ושם, כולל בקשר לבחורות. זה שהיה לי הרגשה שהוא רוצה לבלוע את כל החיים מהר. מיד ומהר. איפה שהוא יכל, ישר, הוא תקף שם. והיה לך הרגשה שהוא, היום שאני חושב על זה, שאולי הוא ידע משהו שאנחנו לא יודעים, הוא רצה מהר מאוד, הכל מהר, הכל מהר. והוא רצה הכל. עכשיו, התחלנו עם הציד, ואחרי זה נהיה גם קטע חברתי. אני לא ידעתי בדיוק מה, אבל ידעתי שהולכת להיות טיסה שהוא מאוד מאוד רוצה להיות בה. פעם לקחת את צחי ואת חרוזי, אחד מכונאי מארקיע, וטסו לשם. הסיפור שאני מכיר מכל הטיסה הזאת, זה שהם הגיעו לשם, בדקו את המטוס, ראו שהוא בסדר גמור, המכונאי בדק אותו, ראה שהוא בסדר, הם המריאו, עשו כמה הקפות, ראו שהכל עובד בסדר, והחליטו עוד באותו לילה לטוס לכיוון ישראל. זהו, והם התחילו לטוס לכיוון ישראל, והתחנה הראשונה שהם החליטו שהם עושים שם את הלילה, זה היה בחוף השנהב. עכשיו, הם עשו קשר עם המגדל של חוף השנהב, והמגדל אמר להם שהם יכולים לנחות. ברגע שהם התקרבו למסלול, כמעט נגעו כבר, ראו איזה מטוס קטן עומד על המסלול, הם היו מתרסקים עליו. ואז הם פתחו מנוע, והחליטו שהולכים סביב. עכשיו, במטוס הזה, הם לא ידעו, יש לו הוראות לא להוריד את המדפים מיד אחרי ההמראה, אלא לטפס קודם, ואחרי זה לקפל אותם. הם כנראה קיפלו אותם מיד, ומה שקרה, כולנו יודעים, הם הזדקרו לתוך המים, והתרסקו פנימה, התרסקו לים. אני עמדתי לערוך את השולחן, והדלת נפתחה. אני זוכרת איך המפה עפה לי, וראיתי אותו עומד בדלת, ושאלתי אותו מה קרה. סמדר הייתה על המיטה שלנו, דיברה בטלפון. היא בעצם הייתה בין שנינו ככה על הזה, ואיכשהו שמעה את זה והחליקה משם. עמומה החליקה משם. עכשיו, היא הלכה להודיע לתמר. תמר תהילה עם אור על הכביש. כשצחי יצא לטיסה שלו, אני כבר הייתי בדרך, אני הייתי בטיסה. והוא השאיר לי הודעה, גרנו יחד, והוא השאיר לי הודעה שסמדר מתחתנת. הוא כתב סמל למתחתנת. בשמחה כזאת, כתב סמל למתחתנת. וזהו, אני חזרתי, צחי כבר לא היה בחיים. זה היה ממש מרשים לראות איך צחי בדק כל פרט, איך שהוא רצה לדעת כל דבר, והכין את עצמו, אני חושב, הכי טוב שאפשר לקראת הטיסה. הסיטואציה הרי היא בלתי מתקבלת על הדעת. אבא מחפש בן על הסירה, יחד איתך. והוא היה סלע איתנו. ולא נותן לכל החבורה שום הרגשה, הוא לא מעיק עליה. בסדר, אז התחילו החיפושים, ואנחנו מצאנו חלקים, את הקוקפיט ואת הלוגבוק של המטוס, ועוד כל מיני דברים. לקחנו כמה דגימות מהמטוס, את צחי לא מצאנו. אני הגעתי למסקנה שהסיכויים למצוא את בני, הם כבר שואפים לאפס, ואני אמרתי, זהו, גמרנו את החיפושים, חוזרים הביתה. השארנו שנינו את מוסה לבד,
הוא במשך איזה 10 דקות התייחד מול מקום הנפילה עם עצמו. חזרנו וטסנו לארץ. אבל אני חזרתי הביתה עם איזו הרגשה של אכזבה, שלא הצלחתי לעשות את מה שחשבתי שמוטל עליי כאב. מוסר הגה את הנחת האבן בבית הקברות. זה בעצם הפך למעין הקבר של צחי, שאין לו קבר בישראל, וזה המקום. מחכה אותו בהרבה מאוד עשיות שאני עשיתי בעצמי. למשל, הליכה שלי לקורס טייס. הוא היה אומר לי שאם הוא יעוף מהקורס, הוא ילך לשריון. אני הלכתי לשריון, אני זוכר שהגעתי פעם ראשונה לטנק, והיה לי כזה, חסתי פנימה, אמרתי מה עשיתי לעצמי. וחשבתי על צחי. בששת הימים צחי היה בשמינית, הוא נסע אליו, הוא היה איתו בג'נין, ובכניסה לג'נין ובכניסה לשכם, אצלו בנגמש, בזחלם. מלחמת יום כיפור הייתה בקנה מידה אחר לחלוטין, אבל אחרי שבועיים לבשתי מדים, ועליתי בטרמפים לרמה והגעתי אליו. והוא קיבל אותי. לא יודע את הצד של אבא, אבל אני חושב שגם איזה אבא, וגם בצד שלי בוודאות, זה היה בעצם ליישר קו עם משהו שצחי עשה. ותמיד שאני חושבת על סמדר, מכולם, אני חושבת שהיה לה הכי הרבה חן. הייתה פשוט בחורה עם המון חן. מי שבאמת היה לו אכפת ממנה, זה היה צחי. הוא זה שהיה מתעניין במה היא זכתה ומה התוצאות. שזה לווה קצת ככה באיזשהו תרומת שאנחנו כולנו לא כל כך התעניינו, אבל היא דיברה תמיד על זה שצחי יודע שיוצא בתחרויות, ואכפת היה לו נורא מה קורה שם. שזה מופלא וקסום בעיניי, שהוא היה אח גדול, 7 שנים הפרש. ויצאנו בבית מהרגע שרק באתי והודעתי לדינקה ואחרי זה לילדים שצחיק נהרג, אז מבלי שנדבר, דיברנו על זה הרבה, קיבלנו החלטה שהחיים צריכים להימשך. אני זוכרת את אבא אומר, יש לנו עוד 4 ילדים, והיום אנחנו צריכים אותם הרבה יותר מאשר קודם. ואנחנו רוצים שיהיה להם נעים לבוא לבית הזה. אני לא בכיתי. אני שמרתי, אחד מהדברים שלי היה שלא לבייש אף אחד. ואמא הייתה בבית לבד בנהלל, והיא הגיבור האמיתי. העוצמה הפנימית שלה והשקט שלה, והיכולת שלה לשמור כאב. שתלתי דברים שראיתי שם, סופטרופים. אז ראיתי שם ציפורי גן עדן, והחצר שלי מלאה עם ציפורי גן עדן. ושיחים כאלה, סופטרופים כאלה. זהו, ופחות או יותר עשיתי את הגינה, והפקנים היו כבר מקודם. וזאת ההרגשה שזה בעצם היה ההנצחה של צחי. החיים עוד לא חזרו למסלולם, לא, הפצעים עדיין לא הגלידו, אולי זה יישאר כבר לעולם. אולי צריך לתת לזה עוד זמן. מה יהיה ימים יגידו, אולי צריך לתת לזה עוד זמן. בחצר ביתי על קו החשמל, תלויה פחית, ליבה נקוב כקברה, פגיעות הכדורים באותה פחית סימון היו כרטיס ביקורו של צחיק במשק.
לא מזמן אמרתי לצחיק, באם יקרה לו משהו ואצטרך להספידו, אביא את המטרה המחוררת להר, הוציא אותה מכיסי ואומר, זה צחיק. ההומור היה לי לרועץ, בגד בי ופינה מקומו לבשורת איוב. צחי איננו. נלאיתי מהשיגו בתרגום האינטנסיבי שנתן למושג החיים. הוא ידע לפצות כל רגע ממתנת אל זו. אזכור איך בטרם יצא את ביתו, בגניבה נשק לסבתא, כשנדמה היה לו שאני עסוק, חיבק את ביתי הקטנה. בשמינית התנצלות ביקש לעזור לו בהכנת אבן משחזת לאביו ליום הולדתו. תמיד חשש שמעשים אלו לא די קרביים, במרכאות, ודווקא באלו שווה את ליבי. התייתמו האקדחים, האוכף והגה המטוס, אך לא אנו הזוכרים את חיוכך מוצף משובת נעורים. בריצתך אחרי היפה המסוכן והנסתר מצאת את הסוף הטרגי, אך איתנו תישאר לעד.